שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. שכחתי מה רציתי להגיד. אוף. טוב, היום לא יהיה סרטון, מצטער. בוא נראה מה יש בטלוויזיה במקום. 5.22 כעת, מאז שחוסל אוסמה בן לאדן רב המרצחים בידי צבא ארצות הברית בפקיסטן, קריירתו של אבא קריר, יוצר סרטונים מחולון, הולכת ותופסת תאוצה. נפנה עכשיו לכתבנו לענייני כלכלה, מתן חודורוב. שלום מתן. שלום רפי. אני לא מביע רגשות אנושיים, ולעולם לא כושל בלשוני. כן רפי, שמי מתן חודורוב, ואני רובוט. איפה בן לאדן? אוסמה! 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 גבר מפנסילבניה טוען שלאחר שתיית 200 ליטר מיץ תפוזים, הקקי שלו נהיה צהוב. אנו נבדוק אם המיתוס הזה בר כיסוח. מירי, את נראית פשוט נהדר. אני גם מרגישה נהדר. פיליפין, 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 פין, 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 פיליפין, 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 פין, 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 פין. מה חרה? זה אין שום דבר לראות בטלוויזיה. טוב שאני לא משלם אגרה.